השיעור שאמרנו היום היה לילוי נשמת אוריאל משה בן אסנת, נשמתו צרורה בצרור החיים. אתם זוכרים את הבחור הזה שהיה מגיע לכאן והיה עושה פה את כל הצילומים? אתם זוכרים את אוריאל עליו השלום? שבוע שעבר קברנו אותו מוצאי חג, ורבותיי, ברוך דיין האמת. אז כל אחד מאיתנו חייב לו הכרת הטוב גדולה, כי זה היה בחור נפלא. אני אומר לכם, אני בחיים שלי לא פגשתי אדם כל כך עם אמונה. היה חוזר מטיפולים, רבותיי, אני אומר לכם, זעזע, טיפולים קשים. היה בא לשיעור ביהוד, נתקין את הציוד, לא מצייץ, לא מספר. מה שטויות הרב, סתם. זה משהו לא אמיתי. רבותיי, מי שיראה את הארגזים של התרופות שהיה לוקח, לא יאמין שזה אנושי. הוא בדרך נוסע איתי, הוא מספר לי. אני אומר לו, אוריאל, מה? הכל בסדר. הוא מספר לי, רבותיי, שיש סוג של כדור. אני אזרק כבר את השם שלו, בר מינן, שלא נדע. זה סוג של כדור שמי שלוקח חצי ממנו, חצי מהכדור הזה, זה מפרק אותו ברמה שהוא... אין, זה מת, לא יכול לזוז. הוא אומר לי, הרב, שהוא לוקח שתיים של מלאים כאלה, שתיים, וזה כבר לא עושה לו כלום, זה לא עובד על הגוף שלו. הוא היה עם כאבים מזויים, אז מה אתה עושה? הוא מתמודד עם הכאבים, כאבים. רבותיי, הוא זוכח ביסורים ברמות שלא נתפסות בשכל אנוש. וכל מה שמעניין אותו במוח, תשאלו שיהיה בריא, שיבדל לחיים, בן שלי רבי שמואל, הוא מתקשר אליו ואומר לי, שמואל, אני בבית, משעמם לי, תן לי לעשות משהו, לזיכוי הרבי, תן לי לערוך סרטונים, משהו. כן, אני רוצה, אבל אתה יודע, הוא מספר לו שבאמצע יש לו פתאום ניתוקים, פתאום הוא נעלם, פתאום. אמר לו, אוריאל, הכל בסדר, תירגע, הכל. זה משהו לא, פלא, אני אומר לכם, ילד פלא. זכה. מה אני אגיד לכם, זכה ועלה לשמיים מזוכח ביסורים, עלה לשמיים מלא בחסד אינסופי, מלא בזיכוי רבים אינסופי. הוא התקשר לשמואל ואמר לו, תשמע, אני חייב את המלאכת יוסף, אני חייב לשלוח, תוציא ספרים, כך תשלח, כך כסף, כל דבר שהיה זיכוי רבים הוא היה נמצא בפנים. לכן אני אומר, רבותיי, זה זכות גדולה, לינוי נשמתו של אוריאל, אני חושב שכולנו חייבים לו. אז כל אחד בעזרת השם יתברך גם שיקח ספרים כאלה, בעזרת השם את הפרקי אבות עם נזר שמואל לזיכוי הרבים בבית הכנסת שלכם. כל אחד יכול לקחת ספרים, הבית הכנסת שלך זה יהיה. מהשבת הזאת שהתחילו לקרוא פרקי אבות, יקראו ויבינו מה הם קוראים. פשוט הסבר נפלא, אני אומר לכם, אני הסתכלתי, מדהים, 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 מדהים. זה עבודה פלא פלאות, ממש כמו כוונת הלב בסידור. וזה דבר אדיר, אני אומר לכם פה ואלה ששומעים אותנו דרך האינטרנט, רבותיי, תביאו את הברכה הזה לבית הכנסת, תדעו לכם שזה זיכוי רבים ענק שאין לו אח ורע.